שלום לכם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו עם חדשות הלילה ליום רביעי, ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה תשפ"א. מתייחדים עם זכרם של ששת המיליונים. בהמשך התוכנית נדבר על דוח האנטישמיות העולמי של מרכז קנטור, שלמרבה הצער מציג גם תחזית קודרת. נדבר על הפלונטר הפוליטי שבו מצוי ראש הממשלה נתניהו, שמנסה לבצע חיבורים כמעט בלתי אפשריים כדי להקים ממשלת ימין. נדבר גם על היום השלישי של עדות מנכ״ל וואלה לשעבר בתיקי האלפים, וגם על הקורונה כמובן. אבל קודם כל, סיכום חדשות היום. הערב החלו האירועים לציון יום הזיכרון לשואה ולגבורה. ביד ושם התקיימה העצרת המרכזית במעמד ראש הממשלה נתניהו ורעייתו, נשיא המדינה ריבלין, יושב ראש הכנסת ונשיאת בית המשפט העליון. השנה עמד הטקס בסימן עד היהודי האחרון, 80 שנה לראשית ההשמדה המונית. במהלך נאומו התייחס ראש הממשלה בנימין נתניהו לשיחות המתחדשות בין המעצמות לבין איראן על הסכם הגרעין, ושיגר מסר של התנגדות לאמריקנים. גם לידידינו הטובים ביותר אני אומר, שלא תהיה שום טעות. הסכם עם איראן שיסלול את דרכה לנשק גרעיני, נשק שמאיים עלינו בהשמדה, הסכם כזה לא יחייב אותנו כהוא זה. יש רק דבר אחד שיחייב אותנו, למנוע ממי שחותר להשמידנו לבצע את זממו. בהמשך דבריו של נתניהו בעצרת, הוא תקף את החלטת בית הדין הבינלאומי בהאג לחקור את ישראל בגין פשעי מלחמה לכאורה, ואמר כי גוף שהוקם להגן על זכויות אדם הפך לגוף שרומס את זכויות האדם. ולעניין הבא, 27 ימים נותרו למנדט של ראש הממשלה בנימין נתניהו. ראש הממשלה נועד היום עם נציגי הסיעות החרדיות, אריה דרעי ויעקב ליצמן, ומחר הוא צפוי לפגוש ביושב ראש ימינה נפתלי בנט ויושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ'. מיד נרחיב עם כתבנו הפוליטי הלל ביטון רוזן על הפלונטר הפוליטי שמסרב להיפטר. עכשיו למשפט האלפים. הבוקר בבית המשפט המחוזי בירושלים נמשך שלב העדויות במשפטו של נתניהו, עם עדותו של מנכ״ל וואלה לשעבר אילן ישועה. ישועה פירט לבקשת התביעה על התערבות לטענתו מצד בני הזוג אלוביץ' במינויים של עורכים וכתבים באתר וואלה. מיד הצטרף אלינו כתבנו המשפטי מוטי קסטל עם הפרטים, אבל עוד קודם, ענייני הקורונה. הסוכנות האירופית לתרופות קבעה היום כי לחיסון הקורונה של חברת אסטרזניקה יש תופעת לוואי נדירה שגורמת לקרישי דם. ההכרזה הזאת של הסוכנות מגיעה שבועות בודדים לאחר שהסוכנות הכריזה כי החיסון של אסטרזניקה דווקא בטוח לשימוש. ועוד בענייני הקורונה, הפעם הזווית הכלכלית, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה כי שיעור האבטלה יורד היום מתחת ל-10%. ארץ צדוק, פרשננו הכלכלי, לילה טוב, אתה עם המשמעויות של הנתון הזה. כן, יונתן, חדשות טובות בתחום התעסוקה. האבטלה ירדה אל מתחת לרף 10%, 9.8%, 393,000 מובטלים. וזה יחסית ל-640,000 מובטלים רק לפני חודש, במחצית השנייה של חודש פברואר. שר האוצר אומר שלמרות הירידה מתחת לרף 10%, דמי החלט יימשכו עד סוף יוני כמתוכנן. במשרד האוצר כרגע מגבשים מודל חדש מתחילת יולי שיעודד חזרה לעבודה. ארז, תודה רבה על העדכון הזה. ולעניין הבא, הערב חשף כתבנו לענייני חרדים קובי בורנשטיין אירוע חמור שבו רוסס חומר רעיל בבית חב"ד בירושלים. קובי, לילה טוב, אתה עם הפרטים המלאים. ערב טוב. אלמוני הגיע אמש בשעת לילה מאוחרת לבית חב"ד בשכונת רחביה בירושלים וריסס חומר בלתי מזוהה על דלת הכניסה. הרב ישראל גולדברג, שליח חב"ד במקום, הגיע הבוקר לתפילה. במהלך התפילה הוא הרגיש ככה, הוא אמר בשיחה איתנו כאילו מישהו מדליק לו אש בתוך העיניים, הוא ממש הרגיש את הבעירה בעקבות החשיפה לחומר. הוא פונה לבית החולים, שם אמרו שמדובר בחומר רעיל ומסוכן מאוד. החשוד נצפה במצלמות האבטחה והמשטרה פתחה בחקירה. נציין שזה לא המקרה הראשון שבהם אלמונים מזיקים לבתי כנסת. רק בתחילת השבוע האחרון אלמונים הציתו בית כנסת בבני ברק, ובחג הפסח האחרון דיווחנו על מספר מקרים שבהם אלמונים פיזרו חמץ בתוך בתי כנסת. קובי, תודה. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחר העניין הזה. ועכשיו לעניין הבא. צה"ל עצר הלילה 7 פלסטינים מהכפר רס קרקר בחשד כי ביום שישי האחרון
במהלך חיכוך עם מתנחלים במאחז גבעת אגוז שבבנימין, הם נהגו באלימות ושרפו ציוד שהיה במקום. כתבנו לענייני התיישבות, שריה ארוש מוסיף כי על פי החשד במהלך האירוע הושחתו בין היתר תשמישי קדושה ותפילין. החשודים עברו להמשך טיפול וחקירה במשטרת ישראל. ותחזית מזג האוויר עכשיו, הלילה יהיה בהיר במעונן חלקית, מחר תחול ירידה ניכרת בטמפרטורות, בשישי יוסיף להתקרר וייתכן טפטוף עד גשם קל בצפון הארץ ולאורך מישור החוף. ביום שבת תימשך מגמת ההתקררות וקיים סיכוי לגשם מקומי חולף. ועכשיו אנחנו רוצים לומר שלום וערב טוב לכתבנו הפוליטי-מדיני, הלל ביטון רוזן, ערב טוב הלל. שלום יונתן, לילה טוב. לילה טוב. אז הלל, בעצם היום פגישות של ראש הממשלה נתניהו עם ראשי העשיות החרדיות, מחר פגישה עם ימינה ועם הציונות הדתית. מה קורה שם? נתניהו למעשה רוצה לגרום לגוש שלו להיות יותר יצוק, איתן, חזק, ולמנוע את האפשרות שממנו ייצאו העריקים. הוא למעשה רוצה לנעול הרמטית לפחות את שלושת המפלגות, החרדיות והציונות הדתית, ביחד איתו. זאת המשימה הראשונה. המשימה השנייה זה לקרב את נפתלי בנט וכמובן את סיעת ימינה, יחד איתו, הוא למעשה להגדיל גוש של 59 מנדטים שאומרים אנחנו לא נשב עם מפלגות השמאל, ויתרה מכך גם לא נתמך במפלגות ערביות. בניגוד להרבה מאוד דיווחים שאנחנו שומעים, שמנסים לגרום לסמוטריץ' לשבת ולהתמך על ידי מפלגות ערביות, אני לא מכיר את אותם דיווחים, ההפך, אני דווקא יודע שהניסיונות של ראש הממשלה וגם של שאר המפלגות בגוש זה איך לגרום לעוד מפלגות ועוד חברי כנסת, אולי לא מפלגות, כמובן שכולם מבינים על מה אני מדבר, זה כן להגיע אל הגוש של נתניהו, מדובר במחסור אם בנט באמת ישכיל ויגיע לאותו גוש של שני מנדטים בלבד, ובכך סבורים בכירים בליכוד שאפשר לעשות את זה ב-28 ו-27 ועוד שעתיים בערך שיש לנו, כדי להביא בעצם ממשלה שתהיה גם יציבה בסופו של דבר, ולא תתנהל על קירי תרנגולת. אבל הלל, אנחנו צפויים ב-27 ימים ושעתיים ושעה שנותרו, לשמוע לחצים כבדים מאוד שיופעלו על סמוטריץ', גם מצד רבנים, גם מהשטח. נכון. אבל הצפי כרגע, לפי מה שאתה אומר, זה שהוא לא יקנה ללחצים האלה. סמוטריץ' בסופו של דבר, ושאר מפלגות הציונות הדתית, גם בנט וימינה, וגם בליכוד, וגם במפלגות החרדיות, מבינים היטב את המשמעות של להתאמך על ידי 4 מנדטים מבחוץ, של רשימה שכולם שם תומכים בטרור בדרך כזאת או אחרת, זה משהו שאין ממנו מוצא חזרה, לא פוליטית ולא ערכית. הלל, בוא נשמע דברים שאיתמר בן גביר מהציונות הדתית, חבר הכנסת, אומר היום בתוכנית של יערה זרד. כשאני קמתי ואמרתי אני אתחייב, אז תמר זנדברג שם צעקה בושה, ועוד איזה אחד מסמי אבו שחאדה נראה לי צעק גזענים. סם אבו שחאדה צעק גזענים. כן. כן, מבינה מה זה? לא, אני לא מבינה. האמת שקשה לי להבין. עולם הפוך חיים. יודעת, אני אתמול כשראיתי את הכל, אני מתחייב שלהם עם הכיבוש וכל הסיסמאות, התביישתי. התביישתי שאנחנו לא מסוגלים לזרוק את הדבר הזה מהכנסת. המקום שלהם זה לא בכנסת, המקום שלהם זה פרלמנט בעזה, באיראן, בכל מיני מקומות כאלה, לא בישראל. כן, הלל, בן גביר כמובן מדבר על ההשבעה שהייתה אתמול, והניסיונות לעורר פרובוקציה מצד חלק מחברי הכנסת הערבים. הלל, אתה דיווחת היום בסיפור המרכזי, שיכול להיות שהדרך להרכבת ממשלה היא דווקא דרך תקווה חדשה. שבעצם התקווה לממשלת ימין עוברת דרך תקווה חדשה, ובכך למעשה ממקדים את עיקר המאמץ לגרום לגדעון סער, או רק לבאים אחריו, או רק חלק מהבאים אחריו, להבין שיש מוצא פוליטי שהם יוכלו ליהנות ממנו, ובעיקר לא להפסיד את העתיד הפוליטי שלהם. בסופו של דבר, מלבד בני בגין, מדובר בפוליטיקאים יחסית צעירים עם אופק משמעותי, אם הם ישכילו ויפעלו נכון בפוליטיקה הישראלית, ולמעשה לנסות לפתות את כל מי שיגיע עם תיק שר,
וגם ליצור איזושהי הקפאת מצב בכל הסטטוס קוו כרגע בחלוקת תיקים, שלמעשה נתניהו וסמוטריץ' התחלקו בתיקים שיש היום רק לליכוד, כמובן שמדובר בפגיעה בליכוד, אבל מה לעשות שהם הצטמקו בשישה מנדטים שנמצאים אצל הציונות הדתית. טוב, אלא כמובן אנחנו עוד נרחיב על העניין הזה מחר, אני פשוט רוצה לגעת איתך ממש במשפט בעניין נוסף. ממשל ביידן צפוי לחדש את התמיכה הכספית, שממשל טראמפ ביטל, תמיכה כספית לפלסטינים, גם לעזה וגם לאונרה. כן, ללא ספק, ועל הדבר הזה משרד החוץ מוציא הודעה ואומר, אנחנו חושבים שהדרך לפתור את הסכסוך בינינו לבין הערבים, הוא לא לעשות מעשים חד צדדיים, אונרה עדיין מתדלקת טרור, עדיין בפעילויות החינוכיות שלה, הם מחנכים כנגדנו ומסיתים נגדנו, מעצימים שנאה, להעביר להם את סכומי הכסף האלה מבלי שהם מקבלים על עצמם התחייבויות שלא לפעול בצורה כזאת קיצונית כנגד מדינת ישראל, הם רק מעמיקים את הסכסוך ולא ההפך מכך, וכמובן שגם גורמים מדיניים בכירים יותר, שגרירנו גם בחול עשוי לפעול בעניין הזה, ואנחנו מקווים שיהיה לזה תוצאות. טוב, נראה, נקווה שאולי יהיה איזשהו שיפור עם ממשל ביידן, עד עכשיו התמונה לא נראית חיובית כל כך. זה לא ספק, געגועים לטראמפ. הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי-מדיני, תודה רבה לך. לילה טוב. לילה טוב. היום היה היום השלישי בעדויות של אילן ישוע במסגרת תיק 4000, פרשת בזק וואלה, עדויות שמהן עולה כי ראש הממשלה, עדויות שמהן ראש הממשלה קיבל פטור הגעה. עכשיו מצטרף אלינו כתבנו המשפטי, מוטי קסטל. מוטי, שומע אותנו? לילה טוב, יונתן. לילה טוב, מוטי. לילה טוב, יונתן. כן, כן, אני שומע. מצוין. מוטי, אם תוכל אולי לסכם. יום הדיונים השלישי. יום הדיונים השלישי באמת המשיך בעדותו של אילן ישוע. בעדות שלו הוא קושר היום בעיקר את אלוביץ' לאותם טובות הנאה מדוברות. בבית המשפט מוצגות תכתובות ששם רואים שבעצם אלוביץ' מבקש ממנו, אם לא תוריד את הידיעה זה יפגע לי ב-YES ודברים כאלו. אבל שוב, הדברים הללו לא קושרים את ראש הממשלה לעניין הזה, ואני מניח שעדותו של ניר חפץ תהיה מאוד חשובה בדבר הזה. עוד נקודה מעניינת שהייתה בעדותו של ישוע, זה לגבי השיחות המחוקות. כשהוא נשאל על ידי התובעת, מה עם השיחות המחוקות, ישוע משיב, לא זכרתי שמחקתי שיחות, הופתעתי מאוד בחקירה מכך שנמחקו שיחות. הדבר הזה הוא מאוד משמעותי להגנה, ואני מניח שבחקירה הנגדית עוד יפתחו איתו את הדבר הזה, כי אין פה הרבה אופציות. השופט שואל אותו, האם הטלפון היה אצל מישהו אחר? העד משיב, לא, הטלפון היה רק אצלי. אז מי שמחק את השיחות זה או ישוע לכאורה, או לא רוצה לומר, מישהו אחר שהייתה לו גישה לטלפון בחקירה, אבל זה נקודה משמעותית. ובהמשך, עיקר הדיון נסוב על שאלות שלא עלו ברענוני הזיכרון, ובחקירה במשטרה, ההגנה ממש מתבטאת במילים קשות לגבי כיפוח זכותה, ואז התובעת מודה שאכן דברים נשאלים בבית המשפט לראשונה, ולא עלו לא ברענונים ולא בחקירה, השופט מאיר לה, אומר לה, זה לא יכול להיות דבר כזה, זה חלקים נרחבים מהעדות עולים כאן לראשונה, השופטים, ממש מיני דרמה, השופטים יוצאים להתייעצות, אבל כשהם חוזרים, הם דוחים את בקשת ההגנה, הם אומרים, לא הוכח פגיעה מהותית, אבל מורים לתביעה, מכאן אולי הבא להתמקד רק בשאלות שעלו ברעיונות ובחקירה עצמה, ועוד החלטה נוספת שהם נותנים היא, שלגבי מעמדו של אילן ישוע, האם הוא נחשב כעד מדינה, או מה בדיוק המעמד שלו, האם הוא עבר עבירה או לא, גם בעניין הזה הם דוחים את בקשת פרקליטי ראש הממשלה ופרקליטיו של שאול אלוביץ', ואומרים, התביעה לא חייבת לחשוף כרגע את מעמדו של העד. ומוטי, מתי תהיה צפויה להיות החקירה הנגדית של אילן ישוע? החקירה הנגדית, לפי מה שהלך היום, תיקח עוד זמן רב. אני רוצה להזכיר שאתמול ביקשו פרקליטיו, צוות ההגנה למעשה, מבית המשפט שלא יצטרכו להתחיל את החקירה הנגדית מיד בסיום עדותו של ישוע. השופטים שאלו אותם כמה זמן זה ייקח. הם אמרו, בין שלושה שבועות לחודש, והשופטים אמרו, אנחנו נתחשב בבקשה הזאת. זאת אומרת שגם כשתסתיים העדות של ישועה והיא תיקח שבועות ארוכים, אם לא חודשים,
עדיין לא תתחיל מיד החקירה הנגדית, היא צפויה, הדבר הזה יתעכב. אז אתה אומר עוד שבועות ארוכים, ובינתיים אין סיכומים בין הפרקליטות לבין צוות ההגנה על צמצום רשימת העדים של 333 עדים שצריכים להגיע, אז זה אומר שלפנינו עוד דרך ארוכה מאוד. חד משמעית, יונתן, אני אגיד לך יתרה מזאת, 333 עדים, אלו רק עדי תביעה. עדי הגנה יבואו גם רבים, והעניין הזה עלול להימשך שנים, ממש שנים. גם בבית המשפט מתייחסים לזה, השופט אומר לצדדים, אתם עוד תבלו זמן רב ביחד, נסו להסתדר ביניכם וכל מיני מילים בסגנון הזה. בינתיים זה לא קורה, ויכוחים ערים על כל פרט ופרט, ובעיקר, שוב, עיקר הוויכוחים נסובים על, על דברים שלא עלו בחקירות המשטרה ולא בראיונות. הטובים, ההגנה מתבטאת, אנחנו יכולים ללכת הביתה ולסיים את תפקידנו כאן, כי זכותנו קופחה לחלוטין. מוטי קסטל, כתבנו המשפטי, תודה רבה לך, לילה טוב. עכשיו לענייני הקורונה, ברקע ירידה בתחלואה בישראל, בתי חולים סוגרים ומצמצמים מעט את מחלקות הקורונה. מצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. לילה טוב, יאיר. שלום, לילה טוב. אם תוכל אולי לתת לנו איזושהי תמונת מצב של נתוני תחלואה, האם מצבנו משתפר בימים האחרונים? כן. כן, באמת, בואו נעשה אולי קצת הבחנה. הצופים עלולים להיות ערים לדיווחים היומיים על מקדם ה-R שנמצא במגמת עלייה, וזה דבר צפוי. רק נזכיר שמקדם ה-R מבוסס לנתוני התחלואה בשבוע שעבר ובשבועות האחרונים, כך שבוודאי שכאשר המספרים מאוד נמוכים, כל עלייה היא מהווה משמעות של מקדם ה-R, אבל עדיין מדובר בהיקפי תחלואה מאוד מאוד נמוכים, כמעט ולא קיימים. בבתי החולים בישראל מאושפזים כמה מאוד בלבד של חולים, מרביתם במצב קשה וקריטי, כך שאלו בוודאי ספיחים, אם תרצה, של התחלואה. נדמה שהתחלואה קיימת בצורה מאוד מאוד נמוכה בישראל, רק כ-0.5, חצי אחוז מאומתים בכלל הבדיקות, ואנחנו יודעים לומר שבימים האחרונים יש עלייה בבדיקות, וזאת אחרי פסח ולקראת בתי הספר ואירועים כאלו ואחרים, כך שבהחלט המצב בישראל מאוד מאוד שפיר, מאוד מאוד חיובי, גם אם אנחנו רואים עלייה במקדם R, וחשוב לזכור את זה ולא להיבהל. ירידה כל כך גדולה שישנה גם הוראה להפסיק את בדיקות הקורונה הגורפות בבתי החולים, להפוך אותן לממוקדות יותר. כן, בעצם בבתי החולים מנסים לצמצם קצת במשאבים בגלל היקפי התחלואה, כאשר בסופו של דבר אנחנו מדברים פה על כל ניהול המגפה הזאת בשנה האחרונה, זה ניהול סיכונים, כך שאם אתה יודע שהתחלואה לא נפוצה ולא קיימת, והסבירות שהתחלואה בתוך חדר תהיה נמוכה יותר, אז אין סיבה להשקיע משאבים גדולים בלאתר, ובתי החולים כבר לא בודקים מחוסנים כבר תקופה ארוכה, כבר חודשים, לא בודקים בעלי תו ירוק, למרות שעדיין בסופו של דבר מדובר גם במדיניות של בתי החולים, כך שאני יודע לומר, על בתי החולים מסוימים שכן בודקים אנשים שמגיעים עם תסמינים, שמחשידים לקורונה, גם אם הם בעלי תו ירוק. יאיר, אז אם המגמה הזאת תימשך, אנחנו שומעים את זה כבר שיח תקופה לא קצרה, שאולי נפסיק בקרוב להסתובב עם מסכות בשטחים ציבוריים. כן, למעשה אני חושב שלפחות ממה שאני למדתי ומהניסיון שצברתי טיפה בשנה האחרונה, אפשר לומר שחובת המסכות בשטחים פתוחים, באוויר הפתוחים, היא מיותרת לגמרי, בהנחה כמובן ואין התקהלות, אלא אם אתה הולך ברחוב, לא יודעת אנשים זרים, אין סיבה, אבל בישראל מאוד מאוד נזרים עם קבלת ההחלטה, יש לכך כמה סיבות, אני לא מסכים איתם, אבל אלו סיבות של האפידמיולוגים של אנשי המקצוע, כאשר לא מדובר בהכרח בסיבות אפידמיולוגיות, אלא יותר בגלל... שחושבים שהציבור לא יהיה אחראי מספיק לדאוג לעצמו גם במקומות סגורים. כן, כי הם אומרים שאנחנו לא נתרגל לשים את המסכה כשאנחנו נכנסים לחנות או לקניון או לאיזשהו מקום סגור, אז לא נזכור להחזיר את המסכה לפנים, וגם חוששים שאם תהיה עלייה בתחלואה, אז יהיה קשה להחזיר את הציבור בחזרה למסכות, אחרי שכבר זרקנו אותם מעלינו באוויר הפתוח. אבל אתה יודע, גם בסגר השני אמרו שסגר שלישי לא יהיה
כי הציבור כבר פרה הכל, הציבור לא מוכן לחזור עליו, והנה חזרנו לסגר השלישי, כך שאני חושב שזה הזמן הנכון לקבל את ההחלטות, ולאפשר לפחות באוויר הפתוח ללכת בלי מסכות. ככל הנראה ההחלטה הזאת היא באמת תתקבל, רק שבמשרד הבריאות אומרים לי גורמים שמחכים עם ההחלטה לאחרי יום העצמאות, ולמנוע את ההתקהלויות ההמונים באירועי ובחגיגות יום העצמאות, כך על הסייף סייד ללכת עם מסכות, ורק אחרי יום העצמאות להוריד את המסכות. ואגב, משפט אחרון, במשטרה כבר כמעט ולא אוכפים, אין יותר אכיפה של מסכות באוויר הפתוח, כך שגם אם שוטרים רואים אנשים שהולכים בלי מסכות באוויר הפתוח, הם לא קונסים אותם, אלא במקרים רבים פשוט נותנים להם מסכה ואומרים, אדוני, בבקשה, על פי ההנחיות אתה מחויב במסכה, בבקשה תלבש אותה. מעניין מה שאתה אומר. בוא נעבור קצת לקורונה בעולם, החיסון של אסטרזניקה, שפחות רלוונטי כרגע לישראל, הערב, היום, הסוכנות בריאות האירופית, מעדכנת שנמצא איזשהו קשר די נדיר בינו לבין קרישי דם. האם בכל זאת ההודעה הזאת צריכה לעורר דאגה? כן, זה לא יאמן. קודם כל שאנחנו זכינו על הסוס המנצח של פייזר, בהחלט חיסון שכבר ניתן בצורה נרחבת מאוד בישראל ובעולם, ומוכיח את עצמו ביעילות מדהימה, וגם בבטיחות מדהימה לא פחות. מדובר בהחלטה של ארגון הבריאות האירופי, שבעצם אומר שאולי ייתכן, ויש קשר סיבתי בין קבלת החיסון לבין תופעות של קרישי דם שהתגלו אצל מיעוט מאוד מאוד קטן של מחוסנים, חלקם היו במצב קריטי, בגלל הקשר הסיבתי הזה שיכול להיות קשור, למרות שעשרות מיליונים חוסנו בחיסון הזה, כן. אנחנו יודעים לומר שרק באחרונה דובר על 7 מקרים בבריטניה של תמותה ממחוסנים, ולכן נגיד ארגון הבריאות הבריטי ממליץ לתת את החיסון של אסטרזניקה לבני 30 ומעלה. וזאת למה? בתוך ההנחה היא שגם אם נשקפת סכנה כלשהי למחוסנים בגלל החיסון של אסטרזניקה, הסכנה במחלה, בקורונה, בתחלואה בקורונה, תחלואה קשה וגם תמותה בקורונה, היא עולה לאין מונים בשיעורים של מכופלים מאשר סכנה מהחיסונים. כן, עדיין יש יותר תועלת לכלל הציבור. כן. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקום ראשון, תודה רבה לך. לילה טוב. טוב, לרגל יום השואה, מרכז קנטור לחקר יהדות אירופה מפרסם את דוח האנטישמיות לשנת 2020. למרות ירידה באלימות הפיזית כלפי יהודים בשנה החולפת, עדיין עולה התמונה מדאיגה של החמרה בהתבטאויות אנטישמיות ברשת. מצטרפת אלינו עכשיו פרופסור דינה פורט, ההיסטוריונית הראשית של יד ושם וראש מרכז קנטור, מי שערכה את המחקר. לילה טוב. לילה טוב גם לך. צריך לומר שלא אני ערכתי לבדי, אלא כל הצוות. כמובן. לא קטן. שמגיע לו כל הכבוד. מגיע, בהחלט מגיע לכל הצוות. פרופסור פורט, מה הדוח שלכם בעצם מצא לגבי העלייה באנטישמיות ברשתות החברתיות? תראה, הקורונה הכתיבה מציאות. מציאות אחרת. והאנטישמיות התחלקה והתארגנה השנה אחרת לפי מציאות, לפי מה שהכתיבה הקורונה. כלומר, מצד אחד, אמרת בצדק, הגילויים האלימים ירדו. למה ירדו? במספרם. משום שאנשים לא נפגשו במרחב הציבורי. יהודים לא הלכו ברחוב, לא הלכו למקומות עבודה, בתי ספר, אוניברסיטאות וכך הלאה. זה ירד, וגם ירדה הרבה הפגיעה ברכוש פרטי, מפני שאנשים היו בבית ויכלו להגן על עצמם או להיזהר לפחות, לא יתקפו מקומות שבהם יש אנשים. פחות נחשפו לגורמים חיצוניים, כולם בבית, בסגר. בדיוק. כן. לעומת זאת, בתי כנסת שעמדו סגורים, בתי גברות ואנדרטאות שעומדים בחוץ ואיש לא יגן עליהם, אלה נפגעו באחוזים גבוהים יותר מאשר בשנה החולפת. כי, מה, כי עכשיו, זה באמת, זה יותר שנאה או שזה יכול להיות ונדליזם החברתיות. שנובע משעמום? סליחה? אני אומר, זה באמת, זה ממה שאתם מוצאים, זה קשור באמת לעלייה בשנאה, או שיכול להיות שזה קשור גם לשעמום ותסכול של... לא שזה לא, סיבה מוצדקת. שעמום לא, הם ברוך השם היו עסוקים בהחלט. כן. לא. זה קשור בכך שמהרגע שהתפרץ הנגיף, כלומר פברואר שנה שעברה, מרץ-אפריל התחיל להגיע אלינו חומר רב, יש לנו רשת של 60 אנשים בעולם,
על כך שמאשימים יהודים וישראלים יחד כמקשה אחת, בזה שאנחנו הנדסנו, המצאנו את הנגיף, ואנחנו מפיצים אותו. למה אנחנו עושים זאת? משום, תראה את התמונה המכוערת הזו למשל. כן, של אלברט בולה, מנכ"ל פייזר. אנחנו נמצא תרופה וחיסון ראשונים, ונמכור אותם לכל העולם החולה, ונרוויח רווח אגדי. לא יאומן. לא יאומן. האשמה הזו הגיעה מחוגי ימין קיצוני בארצות הברית, הגיעה משמאל קיצוני שתומך בפלסטינאים, שהשימו אותנו, שאנחנו אפילו מזריקים לפלסטינאים האסורים בבתי כלא בארץ, אנחנו מזריקים להם את הנגיף, למשל. מה שנקרא גזענות מכל הצדדים. עכשיו, איראן הייתה מאוד חרוצה, כן, בהפצת האשמה. לאיראן יש תחנת טלוויזיה בדרום אמריקה, שם 600 מיליון דוברי ספרדית, היספן טיווי, יש לה תחנה פרס-טיווי, במה שנקרא הרשת האפלה. זאת אומרת, יש הרשתות החברתיות הגלויות, טוויטר, גוגל וכך הלאה, אבל עליהם התחילו כבר הגבלות. הם חייבים להוריד פוסטים אנטישמיים, הם עושים את זה עוד לאט, אבל זה מתחיל, ואז קיצוניים ירדו לרשת האפלה, ושם הם עושים באין מפריע, ומפיצים חומרים קשים מאוד, גם כלפי יהודים, כלפי מיעוטים אחרים, כלפי שחורים, כלפי כל מי שלא לבן ונוצרי. פרופסור פורט, אומרים לי באוזניה שאנחנו צריכים לסיים, אבל בכל זאת אני רוצה לשאול אותך ממש במשפט אחד. אתם צופים שהמגמה הזאת של האנטישמיות ברשתות החברתיות, של ההשחתה, תחמיר בשנים הקרובות, או שאולי דווקא יכול להיות חדשות טובות? תראה, נביא אני לא, אבל הרשתות החברתיות הן הכלי, זה כלי הקומוניקציה היום. כך שבהחלט ייתכן שזה ימשיך. היום גם הזום שאנחנו שנינו מדברים בו, כן, הוא אמצעי גם הפך לכלי לבריונות, המרכזי, כן. ואחת התופעות השנה הייתה זום בומבינג, שמתפרצים לך ולא נותנים לך לדבר, שמים במקומך צלבי קרס. כך ש והנה אתם מראים את בורלה, אלברט בורלה, מנכ"ל של פייזר, עם מנגלה. ולמה? מפני שמשווים לשואה, והנה אתם רואים את אושוויץ, שער אושוויץ, מי שמתנגד לחיסונים משווה כל הזמן את המצב לשואה. מחר יום השואה, לא העלינו בדעתנו שדבר כזה יהיה. פרופסור דינה פורט, הייתי רוצה להמשיך את השיחה הזאת עוד, אבל אנחנו נאלצים לסיים. פרופסור פורט, ההיסטוריונית הראשית של יד ושם, תודה רבה לך. תודה לכם. זהו, עד כאן חדשות הלילה, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, תשפ"א. תודה רבה לכם שצפיתם. לילה טוב.